עוד לא. תגיד לי מה כתוב, שמות. בוזק. רגע, אתה תשב שמה. בוזק. תכף נבדוק. מה דעתך על תהליך הביוכימי שמתנהל בעולם בדור השלישי? אני שנים מחכה לשאלה הזאת. כן. אבל אני טוען כזה דבר. אם כבר חיכית שנים לשאלה הזאת, חיכיתי אני, לקח לך שנים, עכשיו תחכה עוד 30 שנה, תחזור אליי עם המצלמה הזאת, והפוזה הזאת של צלם דרויס המציע, ואני אענה לך עוד 30, אין תשובה. וגם לא רוצה להגיב על זה, ויש לי כל התשובה. יאללה. האם כבודו מסרב לענות על שאלתי? שני דברים שלי. א', אני לא יודע מי אתה, ולמה אתה מצלם אותי. אני לא מסרב לענות. אני בתוקף מסרב לענות, ומה שאני רוצה להגיד לך זה דבר פשוט. אני מסוגל לגעת את המצלמה הזאת, להניח אותה פה בצד, לקחת את השלט הזה פה, עם השפיץ פה, ולהתקיף אותך בתור צלם, ככה, פה, בשפיץ של המקום, פה, ככה, וליצור שירוקי. יפה. לא כתוב שירוקי, עכשיו כתוב שיר, רק שיר. תודה, אני מקבל את הגרסה. שלום. זבי. אני יכול לראות את זה? תכף נראה אם צילמתי.